אם לא לבשו את זה אצלכם כבר 20 אנשים, אתם לא קונות. רק מה שמאופה שאתם רוצות. זה מותש, כאילו מסריח כזה. שרי, זה très mignon. אם זה קצת מסריח, עושים כביסה של שק וזה בסדר גמור. יש להם קטע שלהם. איזה קטע. ככה וינטג' מיוחד. אחר. אבל זה נראה מוזר. חמודה שלי, הכל בסדר, כל אחד עושה מה הוא אוהב. יש אחד מוזר, יש אחד מלפון, ויש אחד שהוא ככה, רגיל. אז את אומרת שאני רגילה? אבל מה...